ראיתי בעינייך, שאת קיימת, שעדיין את כן חובה צמצום כלשהו, אז כל האנרגיה תרע תתרכז בו, אז הוא יעשה לך רע. במקום שזה יעשה לך, משהו אחר יעשה לך. את הבנת? עצמה קיבוקת. רגע, מה הבנת? לפני הקיבוק, קודם כל מה הבנת? הבנתי שלא משנה אם המציאות בכלל אמיתית או לא אמיתית, כאילו, בכל אופן, משהו יהיה לי אמיתי, משהו יהיה ממשי, והכל לפני לא אותו כיוון, כאילו. תמיד יהיה לך משהו נפרד שיראה בעינייך כממשי. אם שום דבר נפרד לא יראה בעינייך כממשי, אז הסתדרת. הבנת? אם כל הנפרדות לא תראה בעינייך כממשית, אם אפילו זה שאת קיימת זה לא יהיה ממשי בעינייך, אז הסתדרת. אם את תהיה בטוחה בזה שכמו ש... שאני לא קיימת? כן. אם את לא רק שהיא לא קיימת, לא רק שאין לה תום בחירה, ולא רק שאולי יש לה, לא. אם את כאילו לא תחווי את האני שלך, אז הסתדרת. כל זמן שאת חווה את האני שלך, פשוט רבי נחמן אומר, בן אדם שיושב ביער יכול להשתגע לבד, למה? כשהוא עם אנשים, אז כל המריבות מתפצלות על כולם, זו רב עם כולם. אבל אם הוא לבד, אז כל מה שהוא כועס על כולם, הוא יתחיל לכעוס על עצמו. כן, אין לו את מי להאשים. הוא יתחיל להאשים את עצמו, להאשים את עצמו, להאשים את עצמו. אבל רבי נחמן אומר, אבל בסוף אם תחזיק חזק, אתה בסוף תהיה נורמלי. כי הסיבה שאתה מתרחק זה רק בגלל האנשים. כי אתה במקום להאשים את עצמך, אתה מאשים אחרים. אם תתחיל להאשים את עצמך, אז בסוף, נכון שזה יעצבן אותך, אבל בסוף אתה תהפוך להיות נורמלי, כי תבין שתקבל שכל. ואם תיקח אחריות ותפסיק להאשים אחרים, בסוף יהיה לך טוב. אבל מה שאני בא לומר, שיש רע. את חובה חסר. אז אם את רואה משהו, אז זאת אומרת, חסר לי את זה. אם לא תראי שום דבר, אז תגידי, חסר לי משהו אחר. כאילו, חסר לי את משהו, לא אני, גם אם הוא כלום. רק אם לא תראי את עצמך, רק אם את לא תראי את האמת בעיני עצמך, רק אז לא תרוויח חסר. לא, אבל גם כדי שאני אבין את עצמי, אני צריכה להבין את המציאות. נגיד, אם אני מטילה ספק במציאות, ומה שאני מטילה ספק על... השאלה אם את באמת מטילה ספק בת... לא, את הטלת ספק לא במציאות. שאת חלק ממנה. את לא מספק המציאות שמקבילה אלייך, נכון? עכשיו, זה נכון שבהתחלה מתחילים בזה, אבל בעיקרון, את לא הייתה לספק בקיומה של כל המציאות, את הייתה לספק, את לא אמרת שאולי גם לך אין בחירה. את אמרת, אולי לי יש תודעה ולהם אין. את הייתה לספק רק במה, יש אני, יש לא אני, את הייתה לספק בזה. את לא הייתה לספק במעטפת של שניכם. את הייתה לספק בנפרד. אם נתתי לספק בקיום של הכל, אז כולל שאת בפנים גם כן, הכל. אז זה ימסמס את התחושת האני שלך, ואז את תתחילי להשתחרר יותר. ואם תעלבי לגמרי, הכל יהיה בסדר. חיים. כן, הלאה. אבל יש לך תחושה של קיום. ברור. אז זה יכולה להעמיד את עצמה. אם היא תשאל את עצמה, תראי. אם היא תשאל את עצמה מספיק פעמים, מה אני? מה אני? נגיד שאני קיימת, אתה רוצה אבל להבין מה אני? קיימת, קיימת, אבל מה אני? ממה אני עשויה? היא תראה שהיא לא קיימת. למרות שזה לא הגיוני, אף על פי כן זה ככה, אה? לי הייתה הבנה בעניין הזה איכשהו, משהו שנניח, מה זה תפוח אדם, מה ששאלתי? כאילו, כי מה, איך חשבתי על זה? אמרתי לעצמי, יו, חבל שאני לא אוכל בטטה במקום תפוח אדם. ואז אמרתי, מה, אני יודע בכלל מה זה בטטה? ואז פתאום שמתי לב שמה הבעיה, וזה לא בעיה, אבל מה שקורה זה שאני מפריד בין המהות לצורה. זאת אומרת, אני יודע, יש תפוח אדמה, זה הצורה, צורה כלשהי. עכשיו אני שואל, מה זה תפוח אדמה? זה היה, כאילו, אני רוצה לדעת מהות, משהו אחר מהצורה. עכשיו, ברגע שאני נותן תשובה, בעצם עשיתי עוד צורה. אז עכשיו, בגלל שאצלי יש הפרדה בין המהות של הדבר לצורה שלו, אז כל פעם שאני שואל מה זה, ואני מתכוון כאילו לדעת מה זה המהות, ואני נותן תשובה, אני הופך את זה לעוד צורה. זאת אומרת שהשכל גורם לזה שתהיה צורה, ואז אני עוד פעם בבעיה, כי אני עכשיו רוצה לדעת את המהות. ואז עוד פעם אני אתן תשובה, ואז אני אתן עוד צורה, כאילו עוד צורה. אז כל מחשבה היא בעצם צורה, היא עושה... נכון, עד ש... תגיע לדבר שאין לו צורה. אם תהיה בטוח, דיברנו על זה פעם, אם תהיה בטוח שזה לא זה ולא זה ולא זה ולא זה ולא זה ולא זה ולא זה, אז בסוף תבין מה זה.
אבל זה בעצם, זה כאילו בסוף יוצא שהצורה והמהות, שהצורה של זה, של תפוח אדמה, זה התפוח אדמה עצמו. כאילו אין... מה? הצורה של תפוח אדמה זה הצורה? כן, אבל אתה רוצה... זה המהות שלו שלו גם, כי הוא הרי עשו מהמהות שלו. רגע, תעצור. נגיד שהתפוח אדמה הוא עצמו המהות. נגיד שהצורה זה המהות, אוקיי? אתה מבין מה פירוש המהות? המהות פירושו ההוויה שלו. המהות פירושו ההוויה שלו, אוקיי? עכשיו, אם ההוויה של התפוח אדמה זה תפוח אדמה, אז מה מהווה את הכיסא? תפוח אדמה. אתה מבין? אם המהות של התפוח אדמה, דיינו, ההוויה הראשונה שלו, זה הצורה החיצונית, אז איך, אז מה? אז מה שמהווה את זה, זה גם תפוח אדמה, כאילו, כי הצור, כי המהות, זה אמור להיות הראשון שמהווה את הכל. אתה הבנת? כן, אבל... מה הבנת, תסביר, לפני כן. הבנתי שאם התפוח אדמה זה המהות... כשאתה מחפש את המהות, מה אתה בעצם מחפש? היום. אתה מחפש את המהות, מה אתה בעצם מחפש? את הדבר הראשון, את המצוי הראשון, את המצוי הראשון. כן. כשאתה מחפש את המצוי הראשון, אתה בעצם מחפש את ההוויה של המקום ושל הזמן. כשאתה אומר, התפוח אדמה הוא המהות. הוא מהווה את המקום ואת הזמן, הוא בתוך המקום והזמן. אז הוא לא יכול להיות שהוא מהווה אותם, אז הוא לא המהות. הבנת? כמו שבסוף... כן, אבל גם שום דבר זה לא המהות. או, יפה, ברור, נכון, שום דבר לא המהות. אבל אתה אמרת שהגעת למסקנה שהתפוח אדמה הוא המהות של עצמו. כי בגלל זה, כי אם שום דבר זה לא המהות... אז שום דבר הוא המהות. לא, אז נניח... למה? שום דבר הוא המהות. מה זה מהות? אתה יודע מה אתה מחפש? מה אתה מחפש? מה זה מהות? אתה מנסה למצוא את המכנה המשותף הרחב יותר. לא, אני מחפש את מה שה... לפני שהשכל כאילו נכנס לפעולה. נו, אז זה לא יכול להיות התפוח אדמה עצמו, כי התפוח אדמה זה כבר משהו שאתה יודע אותו. נכון. הוא לא יכול להיות המהות, כי הוא יכול גם לא להיות קיים. בפשיטות, מה חייב להיות קיים? מה הדבר שלא יכול לא להיות קיים? המהות. כן, אבל תפוח אדמה יכול לא להיות קיים? נכון, אז הוא לא המהות. הוא לא המצוי הראשון. מהות פירושו לחפש, מהות פירושו לחפש את המצוי הראשון. מה הדבר הראשון שקיים, שחייב להיות קיים? כן, על שום שם. אבל תפוח אדמה עשוי ממנו. לא משנה מה זה בכלל. אז. מה זה משנה? רגע, מה זה לא משנה מה זה? אבל זה מה שאתה מחפש, אתה מנסה להביא, תראה. אתה אומר, אתה נגיד מישהו צובט אותך. אני לא יכול למצוא אותו. בוא, פשוט, מישהו צובט אותך? רק אל תשקר, אל תגיד אני לא יכול. אתה בטוח שאתה לא יכול? כן, אני בטוח שאני לא יכול להגדיר אותו. איך אתה בטוח שאתה לא יכול? כי שאני מגדיר אותו. אולי אתה יכול ואתה לא יודע שאתה יכול. אולי זה שאתה מביא לי הוכחה לוגית שאתה לא יכול, זה משובש כי אתה כן יכול. יש לך את כל השכל בעולם, אתה בטוח שאי אפשר להגדיר אותו, בטוח. כן, אולי אפשר. אולי אפשר ואתה לא יודע. אולי יש רצף מסוים של ספרות, כאילו יש רצף מסוים של הגדרות, שאם תגדיר אותו, פתאום תקבל שכל חדש, ייתן לך להגדיר גם את הבלתי מוגדר. לא יכול להיות. מה זה לא יכול להיות? אם אמרת לא יכול להיות, זה אומר שאולי יכול להיות. אז תעשה טובה לעצמך, אל תגיד אי אפשר. אתה מבין למה אתה לא מגיע? כי אתה אומר אי אפשר. אתה מנסה לשכנע את עצמך שאי אפשר, כדי להסביר לעצמך למה אתה לא מגיע. זה אמרתי לך גם הפעם הקודמת. כן, אבל אני רואה ממש, כי לא משנה... בפשיטות. מישהו צובט אותך, נגיד, רע לך. כן. אתה אומר, למה רע לי? אוקיי, בוא נלך מההתחלה. למה רע לי? אתה אומר, כדי שאני אבין למה רע לי, אני רע לי כשצובטים אותי. למה? כי אני לא רוצה את זה. למה אני לא רוצה שיצבטו אותי? למה אני לא רוצה שיהיה לי רע? אז אתה אומר, אני חייב להבין את הרצון שלי. חייב להבין את הרצון, חייב להבין מי אני. מה אני, נכון? אז אתה מתחיל לבדוק מה קיים. עכשיו, כשאתה אומר שבן אדם רוצה להבין מה הוא, אם לא תבין מי אתה, אז איך תבין את הרצונות שלך, איך תבין מה אתה באמת רוצה, איך... כאילו מישהו רוצה, אם לא תבין מי זה מישהו, למה שאתה תבין מה הוא רוצה, אוקיי? שורש. עכשיו, אם לא, עכשיו, כדי להבין מי אתה, אני צריך להבין מה אתה, כאילו מה היית לפני שהיית בעצם. אוקיי? אתה מבין מי שאתה, אז אתה מבין מה אחרי זה תקבין. לא, אבל אתה לא יכול להבין, אתה צריך להבין כאילו מה שהיה במרכאות לפני שהשכל נברא בכלל. נכון, זה מה שאמרנו, נכון. אתה צריך להבין מה היה לפני שהשכל נברא, נכון, זה מה שאמרנו.
נכון. זה נקרא לחפש את המהות, לנסות למצוא מהו הדבר שמהווה אותי. מהו הדבר שיכול להיות קיים אם אני לא אהיה קיים? מהו הדבר שאני חולצה שלו? מהו הדבר שממלא את האני שלי? עכשיו גם פיזית, דרך אגב, אם תרוקן את האטום, אם תיקח ויותר קטן, יותר קטן, יותר קטן, אז בסוף, כמו שאז זה מתבצבצים להם כמה נכי תיקים מ-out of nowhere. פיזיקלית, לא משהו שהוא... זה לא נכון אבל. למה? כי אתה תראה מקום ריק שיש בתוכו תנועה. אבל אני מדבר שאתה גם תגיע לאין מקום ואין זמן, זה חושב להסביר לך כל הזמן. אבל רגע, מה הבנת? אני אמרתי שזריק בכלל. הריק הזה הוא מקום ריק, הוא עדיין מקום. בסדר. מה הבנת אתה? מה אנחנו מחפשים בכלל? אנחנו מחפשים... אתה אומר אני, נכון? אתה אומר אני רוצה, אני... מה זה אני? זה כבר... כשאני אומר אני, אם אני אגיד מה זה אני, זה בדיוק הפעולה של השכל שאני לא רוצה. מה אני שאלתי ומה אתה עונה? אני אומר מה אנחנו מחפשים, אתה מסביר לי למה אי אפשר למצוא תשובה. מה בוא תסביר לי מה אנחנו מחפשים? מחפשים מה ההוויה... אתה תמיד קופץ, אתה תמיד קופץ. אתה רץ, ואתה גם תמיד קופץ להוכחה שאין תשובה. תגיד שאתה עייף, שאין לך כוח לחפש, אז אתה אין לך כוח, עזוב, אל תגיד שאין תשובה, למה להפיל את התיק על המציאות? תגיד, אני עצלן, אל תגיד, הוא לא בסדר, הוא, המציאות אין לה תשובה. תגיד, אני לא, תגיד, שאתה לא בסדר. אז עוד פעם. כן, אני אמרתי, זה השכל שלי שלא חשוב. כן, כן. מה אנחנו מחפשים? אנחנו עושים את מה שהיה לפני שהיה אני. כן, אז יש אני, אז מה ההיגיון אומר? ההיגיון אומר? אתם מבינים אותנו? מה אנחנו מחפשים? אני רוצה לחפש את השורש. מה אני? עכשיו בפשיטות, זה לא מורכב. יש אני ויש לא אני, נכון? יש משהו שהוא נכנס לרובריקה הנוספת שהוא לא אני ולא לא אני? אם אמר אני, יש לא אני, נכון? אז יש את האני ויש את כל השאר, נכון? אני ולא אני, זה הפרדה. מה כולל בתוכו, מה כולל בתוכו אני, את עצמי? מה כולל בתוכו לא אני, את כל השאר, את כל השאר. עכשיו, מה זה כל השאר? כל השאר כולל בתוכו דומם, צומח, חי, מדבר. אתה המקום? לא. אז זה כולל בתוכו את המקום. אתה הזמן? לא. זה כולל בתוכו את הזמן. אני מנסה להגיד לכם, מה כולל בתוכו המילה לא אני? אוקיי? אנחנו מנסים להבין מה זה אני. יש לנו אני, יש לא אני. אנחנו רוצים להבין מה היה, עכשיו מה שהיה לפני האני, היה גם לפני הלא אני. זה הגיוני לכם? למה? כי אם זה לפני האני, אז גם אין לא אני. אז זה לפני שניהם. בסדר? יפה. אז אנחנו מחפשים מה היה לפני האני, נכון? ועכשיו, אז אני אומר, בוא ננסה להבין, אני זה משהו. משהו, תחושה, רגש, תודעה, חווה, משהו, לא יודע מה. עכשיו, מה זה לא אני? מה זה כולל בתוכו? את הכל. כל דבר שהוא לא אתה. אני אתן לך דוגמה. יש שם, נגיד, כיסא. הכיסא בתוכך? בתוך מי שאתה חווה כאני? לא. לא. איפה הכיסא נמצא? בתוך המקום, נכון? זאת אומרת שאתה גם לא המקום. אתה לא המקום, אתה לא הזמן. נגיד, מה שקרה לפני 100 שנה היה בתוך האני שלך? לא. בתוך הדבר שאתה חווה אותו כאני? לא. אז זאת אומרת שאתה גם לא הזמן. אז אתה לא הזמן, אתה לא המקום. אתה לא, יש, אתה לא המחשבות שלה, אתה לא, יש, עכשיו, אבל מה זה אומר בעצם? זאת אומרת שבחבילה של הלא אני נכנס הכל. כל אפשרויות, התכנויות, אופציות, צורות, מה שאתם רוצים נכנס. עכשיו, שאנחנו אומרים, אז ממה עשוי האני? האני עשוי, ההוויה שלו היא גם נמצאת, היא בעצם ההוויה של מה שלא אני. זה אתם מבינים? משהו ההוויה של אני הוא ההוויה של לא אני. נכון? לא יכול להיות שהוא רק ההוויה שלי והוא לא ההוויה של לא אני. כי אם הוא ההוויה שלי ובהוויה אין את האני שלי, אז גם אין את הלא אני. כאילו בהוויה, לפני שהגדירו זה אני, זה לא אני, אז גם לא, אז גם לא היה לא אני. היה רק דבר אחד שאין בו אני, לא אני. נכון? נכון. אז תסביר לה. מה לא הבן, תסבירי. תגידי לו מה לא הבן וסביר לך. כאילו המציאות כאילו תלויה בקיום העצמי שלי? לא, יש אותך ויש את כל השאר. עד כאן הבנו? כן. יפה. עכשיו, אנחנו מנסים להבין מה את.
ממה את עשויה? מה יש לפנייך? כאילו, מה ברבדים? כאילו, אם יעלימו אותך, מה יישאר? בסדר? כאילו, ממה את עשויה? כמו נגיד, המיץ עשויים את הפוזים, בסדר? את עשויה ממה? מהאטומים, מהחלקיקים, בסדר? מה את? את מבינה? מה אנחנו מחפשים? מה אנחנו מחפשים את מבינה? כי עכשיו אני אומר כזה דבר. יש אני ויש לא אני. בסדר, זה לא מבינים? הלא אני כולל את הכל, כל... עכשיו, מה אני אומר? אני מנסה להסביר שההוויה של האני היא כוללת בתוכה, היא לא רק ההוויה של האני, היא גם ההוויה של הלא אני. כן. מה שמהווה אותי, הוא חייב גם להוות את כל שאר הדברים. אוקיי. לא יכול להיות שהוא מהווה אותי ולא מהווה אותם. כי יש ראשון שמהווה את הכל. אוקיי? עכשיו, אז מה זה אומר? אז בואו תתרגשו. נגיד בדימון, אנחנו לוקחים חתיכת עץ, אנחנו עושים מן הכיסא ושולחן. לפני שהייתה, שהיה כיסא ושולחן הפרדה, היה עץ אחד, היה בו כיסא ושולחן? לא, אז היה, כרגע זה היה עץ בלי כיסא ושולחן, נכון? היה כיסא ושולחן, אבל הם לא היו ככיסא ושולחן, הם היו כחתיכת עץ, כישות אחת. נכון? בפוטנציה. בלי הפרדת צורה, נכון? למרות שהם כבר היו קיימים רק במקומות שונים. אותו חלקים של הכיסא, אותו חלקים של השולחן, כבר היו קיימים. רק סדרו אותם בסדר אחר, אז זה נראה לך כמו עץ. מסדרים את זה אחרת, זה נראה כמו כיסא ושולחן. מסדרו את זה אחרת, זה נראה כמו בית, לא משנה. זה אותו, אבל זה כבר קיים. לא, לא ישנה, כלום, רק שינו את המיקום של הדברים. עכשיו, מה זה אומר בעצם? זה גם אומר... המיקום היה. Hmm? גם המיקום היה. נכון, קוזיזו את הדברים בתוך המיקום. אולי, קיים רק צפים. מה זה אומר בעצם? הרבה זה. תפתחי טיפה. בבקשה, כן. מה זה אומר בעצם? זה אומר שההוויה שלי, או שלך, או של הכיסא, או של משהו, היא בעצם החיבור של סך כל הדברים. כולל בתוכו את החיבור של הזמן והמקום כישות אחת, דהיינו שום דבר. מה הבנתם? בשלב שלב. ההוויה שלי, אני מבין שהיא גם הוויה של סך כל הדברים. זה הגיוני, כי יש בסוף הוויה אחת שהיא הוויה של הכל. זה הגיוני. יכול להיות ששתי הוויות. יש לפני זה. יש לפני זה אחד אחר, יפה, כי יש משהו שהוא יותר גדול משתיהם. כי אם זה חלק וזה חלק, יש אחד יותר גדול. אוקיי, עכשיו. אם יש... באמת, למצא באמת, כמה שאני חושב... אין הבדל תכלס, שאני אומר אני, ואני אומר לא אני. ואם הם, הוא, היו. אין הבדל ביני לבין הכיסא לבין זה, אני פשוט רק מזדהה עם הגוף הזה, חוץ מזה אין שום הבדל. אין תכלס. מה אמרת? אני מזדהה עם הגוף הזה, זה ברור שאתה לגבי הגוף הזה. שאלה מה זה אותו אני שמזדהה עם הגוף הזה? לא, לא, בסדר. ואני עצמו מה הוא? זה גם איזה משהו שהוא בדיוק, האני הזה... הוא לא שונה מהשולחן. הוא לא שונה משום דבר. הוא לא שונה גם מהגוף. האני לא שונה מהגוף שהוא חושב שהוא. לא, לא, הוא... אני לא שונה, הנשמה לא שונה מהגוף. הנשמה לא שונה מהשולחן. אבל מעניין אותי... רגע, רגע, אבל שנייה, לפניכן. אז מה זה האני? מה לפניו? מה ההוויה הראשונה? ההבנה, ההוויה הראשונה היא מקום שאין בו שום צורה. זה אתם מבינים את זה? זה הגיוני? תסביר. אתה תסביר. ההוויה של, שלי היא בעצם ההוויה של גם מה שלא אני, של כל הדברים, ו, וזה בעצם משהו שהוא, שהוא כלום, ש, שאין בו לא מקום, לא זמן, לא צורות. נניח, משהו שכל דבר שאת יכולה לחשוב עליו, אז זה כאילו זה לא. בפשיטות, יש הפרדה. בין השולחן לבין הכיסא, שניהם עשויים מעץ. זאת אומרת שלפני כן לא היה שולחן בכיסא, היה משהו אחד שהיה בו, שהוא כאילו עכשיו השולחן בכיסא, לפני כן לא היה שולחן בכיסא. אוקיי, עכשיו, נגיד לגבי אני ולא אני. זאת אומרת שבהוויה שלי לא היה עדיין הבדל ביני לבין משהו לא אני, לא היה הבדל בין שום דבר לשום דבר. כאילו לפני זה. לפני זה, כאילו. אוקיי. אז מה זה אומר? שמה היה ההוויה? ההוויה היא בעצם החיבור של כל הדברים בבת אחת. מה זה אומר? כאילו בעיקרון אין את זה. תראי, בהוויה, בהוויה הראשונה, לא יכול להיות, לא יכולה להיות שום צורה. זה אנחנו מבינים, כי חייבת להיות אישות אחת. באישות האחת לא יכולה להיות שום צורה, נפרדת מצורה אחרת. זה גם את מבינה.
יפה. אז מה זה אומר בעצם? ואפילו צורה של זמן ומקום לא יכולה להיות. כי גם צורה ומקום, כי גם זמן ומקום יש שתי צורות. נכון? זמן ומקום יש שתי צורות. זה אומר שבהוויה של הכל גם אין צורה של זמן ואין צורה של מקום. אם אין מקום, אם אין זמן, אין שום דבר. אז מה זה אומר? שמה ההוויה? כן? מה אתה מבין? מה? מה, זה מורכב כל כך? לא, זה לא מורכב, זה פשוט לא... מה, מה? כן, לא, לא, זה... זה כאילו מילה שאני לא מצליח ל... זה הדבר שממנו עשוי הכל. להבין אותו. אתה לגמרי לא מבין מה זה, אבל זה הדבר הכי רציני פה. זאת הבנה שכלית. בשכל, הבנת את זה? כן. אוקיי, עכשיו את אומרת, אולי השכל לא צודק. נגיד. נגיד. כן. אם השכל לא צודק, אז בכל מקרה אין לך שום שאלה. אם השכל, אם את מתנתקת רגע...